כפול 5. זה כפול 30. נכון, אני צודקת. את צודקת. שבע כפול תשע זה קשה, אפשר את לוח הכסף, זה קשה מדי, שבע כפול תשע. אה, אני יודעת את זה. תשע, שמונה, עשרה, עשרה, שבע. שלוש, שלוש, חמש, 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 שבע כפול שמונה. למה שמונה? שש. שבע כפול ארבע. אה, נכון, זה שמונה אחת. אלו, זה נעים, זה שתיים, שבע. איפה שמונה עשרה? דוד, אתה יכול להפעיל את זה ב-72? 72? תמיד, את יכולה להעביר את זה ל-18? 72, כן. תודה.